הדברת מזיקים החלה משחר ההיסטוריה, וצברה תנופה עם כניסת החקלאות הממוכנת והתעשייתית. עשרות אלפי דונם של גידולים אחידים גרמו להתרבות מזיקים במידה שלא הייתה מוכרת. אולם הפתרון המיידי, הדברה כימית, הוא מסוכן ומזהם את הסביבה. רוב חומרי ההדברה אינם מתפרקים בקלות, חודרים למי השתייה וגורמים למחלות בבני אדם. אז איך נלחמים במזיקים מבלי לפגוע בבני אדם? התשובה כמובן, זה טבעי, התנשמת, מכונת ציד טבעית לחיסול מכרסמים. בתור דורס לילה, עיניה ממוקמות בקדמת הראש ומאפשרות עומדן מרחקים מדויק אל הטרף. לתנשמת יש שמיעה חדה בהרבה מזו שלנו, ויש לה גם תעופה חרישית הודות לנוצות הרכות שלה ושולי עברות התעופה הדומים למסרק. כל אלה ותופרים ארוכים במיוחד הופכים אותה לציידת מכרסמים מעולה ובת ברית אמיתית לחקלאי. המחקר של יואב מוטו מהאוניברסיטה העברית מגלה, שימו לב, שזוג תנשמות דורס בין 2,000 ל-5,000 מכרסמים בשנה. הספק שכזה משפר את היבול החקלאי בגידולי אספסת, למשל, ב-24%. התיאבון הבריא של התנשמת הוא נושא למחקר מדעי בניצוחו של מוטי צ'רטר מאוניברסיטת תל אביב. המפתח לחידה נמצא בצנפה, שארית הארוחה המכילה אוצר של מכרסמים, מכרסמים לשעבר. אז המטרה של המחקר לוודא שלא רק שהתנשמות אוכלים עכברים, אלא שהם אוכלים הרבה עכברים, וגם לוודא שהם אוכלים רק המינים שמזיקים לחקלאות ולא מינים אחרים. המכרסמים המזיקים, אותם חוקר צ'רטר, הם נברן השדה, עכבר הבית, חולדה ומריון. מה מעניין בתנשמת שהוא לא רק אוכל הכמות שנדרש לו, הוא גם מביא הרבה יותר. כי הרבה פעמים בסייד הם מצליחים, יכול להיות בהתחלה של הלילה לאכול הרבה. אז מדי פעם מביאים עד כדי כך הרבה אוכל שיש עודף אוכל, שמדי פעם הם אוכלים זה במשך הלילה, או זה נזרק בסד, והלילה אחרי זה פשוט ציידים דברים חדשים. אז איך אפשר לעזור לתנשמות להתבסס באזורים החקלאיים? אמיר עזר, איש חיל הים, צפר וצלם, מנהל מיזם מגורים חדשני לזוגות הצעירים. ארגזי התחמושת נולדים מחדש בתור תיבות כינון לתנשמות. כאן הפסוק התנ"כי, וכיתתו חרבותם לעתים, מקבל פירוש ידידותי לסביבה. הסיפור הזה התחיל בזה בעצם שרציתי לצלם ציפורים, ליתר דיוק עופות דורסים, ופשוט לא ראיתי אותם בשטח. אז החלטתי לעשות מעשה, להציב להם את התיבות, ושיהיה להם אתרי כינון. וזה מה שהם קיבלו, בסופו של דבר, והתוצאות מדברות בעד עצמן. לאן שלא הולכים, אם מסתובבים בלילה, אז כמעט על כל נקודת תצפית אפשר לראות תנשמות. בזכות דבקות במשימה של אנשי הפרויקט, ואחרי שנים של מאמץ, פרוסות כיום 1,640 תיבות כינון ב7 אזורים שונים בישראל. שאולי אביאל, מרכז פרויקט ההדברה הביולוגית בקיבוץ שדה אליהו, רואה את התוצאות בשטח. החולדות למשל קיננו באשכולות התמרים וגרמו לנזק אדיר של 10% של פחת, ומהרגע שהתנשמות התבססו בחלקה, הנזק פסק. היום כמעט שאין חולדות. התיבות הכינון מפצות אותם על חוסר באתרי כינון. אין יותר שימוש בחומרי הדברה נגד מכרסמים. השימוש בחומרי ההדברה הקשים, החריפים והמזיקים לא קיים יותר, כי התנשמת עושה את רוב העבודה. היום עובדה
בעמק בית שאן יש לנו, ברוך השם, כ-100,000 דונם של חקלאות אינטנסיבית, שכבר מעל 10 שנים לא משתמשים בהם חומרי הדברה, ואפשר לומר שהמודל עובד בהצלחה. התערוץ פנימה. זה הפטנט. היא מרגישה בטוחה בפנים. אבל מה עושים נגד המכרסמים כשהתנשמות ישנות? פרויקט ההדברה הביולוגית נותן פתרון של 24 שעות ביממה, גם במשך היום. נא להכיר, הבאז המצוי, דורס קטן, צייד מיומן וידיד נאמן לחקלאי. פעילותם היומית של הבזים המצויים הופכת אותם לשותפים מושלמים לתנשמות. היכולת לרחף במקום והראייה החדה מאפשרות לבאז לאתר מכרסמים ממרחק של מאות מטרים. בשעת הציד צולל הבאז בכנפיים אסופות ושולח את עופריו קדימה. ועוד משהו. חיי המשפחה אצל הבזים הם מעל הכל. הצבת תיבות הכינון יוצרת מקומות כינון חדשים ומגדילה את אוכלוסיית הבזים והתנשמות. כשהתיבות מוצבות בשטחים חקלאיים, הדורסים מתמקמים בהן בכוחות עצמם וללא התערבות אנשי המחקר. ניטור, מעקב מדעי ואיסוף נתונים מובילים לתוצאות בשטח. הבזים והתנשמות מפטרלים במשמרות כפולות. תפוקת הציד גבוהה והשהות בשדה היא סכנת נפשות למכרסמים המזיקים. בשנת 2005 התרחב הפרויקט לרמה בין-אזורית. נוצר קשר עם גנרל בדימוס מנסור אבו רשד, יושב ראש מרכז אמן לשלום ופיתוח, במטרה לתווך בין ירדן וישראל בהקמת פרויקטים כלכליים. She attack you or not? No. She is very friendly. המראה השונה של התנשמות לא תרם לדימוי החיובי שלהן בתרבות הערבית. היה קשה לשכנע את החקלאים בירדן שהתנשמת מועילה לחקלאות. About 17 years ago, when I came to the farm here, it's full of rats. Then when you come and say you want to put an owl, I said, please, you are most welcome. I appreciate it. I really would like, if you don't put it for free, I will pay for it. Before we have them, we have a lot of dirt in the land. Now, actually, I can assure you, you will not find any. I'm glad to work with people, with Jordanian people with the same vision. To transfer the knowledge to other side of the river. It will be your knowledge now. It will be, I think it has to be your knowledge. If this works well, you know, we don't want to rush. It will take 2 or 3 more years. We have maybe 200 boxes like we have 700 in our side. Then you will go to Syria, to Iraq, to other countries we cannot go, and show them the system, and they will do it. Yes, of course. This is your recommendation in your report. Start to educate the people in Europe. את הפרויקט חוצה הגבולות מסכם דוקטור יוסי לשם מאוניברסיטת תל אביב. מה שעשינו בעצם, עשינו פה גישה חדשנית רב-תחומית, שהתמקדנו בעצם במשולש של 3 תחומים. הראשון היה כמובן ההנחיה של החקלאים. יש לנו היום בפרויקט כ-300 חקלאים, שב7 אזורים שונים קיבלו הדרכה מסודרת במשך כל השנה מהצוות שלנו. אנחנו עשינו ניטור ומחקר של ההצלחה של התנשמות בתיבות הכינון. החלק השני היה חלק מאוד משמעותי של חינוך והסברה, שבו הפקנו הרבה מאוד חומרים לימודיים, הפקנו תוכנית לימודים לבתי ספר באזורים החקלאיים ששם אנחנו עובדים, הפקנו כרזות, פוסטרים, וזה עבד יפה מאוד, וככה חקלאים התחברו לנושא. החלק האחרון המרשים של הפרויקט הזה היה התקנת מצלמות אונליין במגדל המים בקיבוץ טירת צבי, ששידר 24 שעות ביממה בשידור ישיר מחדר המיטות של תנשמות עם 9 ביצים שהצליחו לגדל 5 גוזלים. אנשים ראו איך מביאים כל חצי שעה עכבר בלילה לקן, והחומר הזה פה מראה שעם שיתוף פעולה של כולם, הסיכוי שלנו ללכת קדימה הוא גדול.
השורה התחתונה, חקלאים יחד עם אנשי מדע ואנשי שמירת טבע, יחד מוצאים את הפתרון הנכון. בימים אלו, פרויקט התנשמות והבזים כמדבירים ביולוגיים פורס כנפיים ומתפשט לשטחים חקלאיים בישראל, ירדן והרשות הפלסטינית. הוא מוכיח כי ניתן להדביר מכרסמים ללא שימוש ברעלים. היונה הוחלפה במזרח התיכון, בתנשמת ובבז, כשגרירי השלום.